משפחות הגרעינים התורניים וקהילותיהם, היום מתקיימת עצרת חשובה. עצרת הבאה להזדהות עם ראש הממשלה ולהביע תמיכה בו. בעצם הוא מייצג את כולנו. זוהי עצרת חשובה, כולם נקראים לבוא, להתאחד יחד, ויחד נאבק לטובת מדינת ישראל, לטובת עם ישראל, על פי תורתו בארצו. אני קורא לכולם להניח לכמה שעות את העיסוקים הרגילים של כל אחד ואחד, לבוא לעצרת הזאת יחד, המשפחה כולה, כדי להביע בזאת את עמדתנו הברורה.